שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-26 באפריל 2016. ירח בקשת היום, מרובה לצירים, משולש לאורנוס, יש המון היבטים לירח היום בשמיים. זה יום טעון אנרגיה שעקב כך יכול להיות לא היום הכי פשוט. יש גם מרובה לחירון בצהריים. נראה שיש הרבה דרישות מאיתנו היום. שאין לנו כל כך כוח ואנחנו רוצים לברוח למקום שהוא יותר אוכל, שתייה, משחק, הנאה. אין לנו כל כך רצון לשאת את כל האחריות הזאת על הכתפיים היום. וזה אכן יגיע הזמן הזה של המשחק והאוכל והשתייה והכיפיות, אבל בערב, ואנחנו צריכים להיות סבלניים עד הערב בשביל זה. זה לא היום להיות קשים או נחושים עם אנשים אחרים מסביבכם. זה לא היום להשליט סמכות. זה היום להיות רכים ופשוט לזרום איתו. אז צריך לעבוד עכשיו, אז בואו נעבוד בקטנה, בכיף. אנחנו, הכל בסדר, הכל בסדר. לא להיכנס עם היום הזה ראש בראש בקיר. ממש צריך להיות איתו כמה שיותר גמישים ומכילים. בערב המשולש לוונוס בשעה 5 אחרי הצהריים כבר יעשה הרבה יותר נעים. ומהשעה 9 בערב הירח כבר שחור לחלוטין. אז תודה שהקשבתם, שיהיה לנו יום חיובי. כאן בועז פיילר, להתראות.